קוראים לי שיבת ציון. מאיפה הגעת? אני הגעתי משער הפרחים, אני גרה פה 3 דקות, תושבת יהודיה בעיר העתיקה. אנחנו סובלים כבר שבוע וחצי בתוך הרמדאן, משום מה, זה שנכנס החג הזה, אז הם חושבים כאילו שזה הזדמנות ככה לפרוק מתחים, או לא יודעת מה, לא יודעת על מה הם כועסים הפעם, אבל משטרת ישראל לא עושה את העבודה שלה, אנחנו יודעים שהיא יודעת לעבוד, אנחנו יודעים שיש להם צעים, אני פה כל יום חוזרת מהעבודה, חוזרת מהלימודים, נתקעת 2.5 שעות כי אני לא יכולה להיכנס, כי יכול להיות בלגן, כי עוד שנייה זה ידלק. אז מי אשם? היהודים, מי שלא עשתה כלום, אנחנו אשמים, כי בערבים הם לא יכולים לטפל. אותי זה מאוד מעצבן, אנחנו... מי אמר שאת אשמה? אני מרגישה אשמה. למה? כי כשאני מגיעה לבית שלי, רטובה, כי יצאתי עם חברה עכשיו, עם נחמה, אני ביחד במעיין, אני רטובה, קופת מקור, כל השוטרים עם מעילים. אני רטובה בלי שום מעיל, אבל אני לא יכולה להיכנס לבית, כי יכול להיות בלגן בשער הפרחים, כי היה קודם, יהיה עוד 10 דקות. אז למה לא מטפלים במי שעושה את הבלגן? למה מטפלים במי שלא עושה את הבלגן? כמה זמן את גרה בעיר העתיקה? אני בת 20 וחצי, אני גרה פה בלת שנולדתי. ואת זוכרת מצב כזה בעיר העתיקה בשנים האחרונות? מה שקורה כרגע? אני אגיד לך מה. מצבים היו יותר גרועים, היה פה שנים של פיגועים, של דקירה כל יום. לא, אני מדבר בשנים האחרונות, בחודשי רמדאן האחרונים. היו מצבים כאלה? כי אני לא זוכר כאלה. כן, תראה, כל רמדאן עמוס, ואנחנו מודעים גם למצב, אנחנו יודעים באופן כאילו, אנחנו רגילים לזה שיש פה בלגן ושיש עומס, מגיעים 200,000 מוסלמים להר הבית, אנחנו מודעים לזה, אנחנו לא יוצרים חיכוכים, אבל הם כן, וכן, יש בלגנים, אנחנו מכירים את זה, פשוט הפעם הדבר שהתחדש זה שהם מצלמים את זה ומעלים לטיק טוק. וזה מה שאנשים הרי, בגלל שטיקטוק זה כזה, רואים את זה. אני אגיד לך למה אני שואל אותך את השאלה הזאת, שיחה אישית כרגע. כי אני גרתי בעיר העתיקה 25 שנים. וואלה, איפה? בשער הפרחים. באמת, איפה? מה, בסעדיה? כן. באמת? אנחנו יצאנו שכנים פחות או יותר. אנחנו ממש שכנים, אני גרה ממש פינת סעדיה. לגמרי, גם אני. ולכן, למה אני שואל אותך את השאלה הזאת? כי אני לא זוכר מצבים כאלה. לא, אבל אנחנו לא זוכרים מצבים כאלה שבו ערבים תוקפים יהודים בצורה כזאת ומעלים לטיקטוק. אנחנו גם לא זוכרים מצבים כאלה שגם של תקיפות מהצד השני נגד ערבים. השאלה, אני אגיד לך למה אני שואל. אם את חושבת שמה שקורה כאן, מי שתוקפים את היהודים הם אנשים שלא באים מהעיר העתיקה, אנשים שמגיעים לכפרים אחרים, ואז באים ותוקפים יהודים פה. גם וגם, הרי טוב, אנחנו שכנים, אנחנו מכירים ככה את השכונה. אני יכולה להגיד לך שהסתבכתי לא מעט עם שכנים שלי. למרות שאחרי שאתה מראה להם שאני מספיק חזקה, אז הם מבינים שהם לא יכולים להתעסק. אבל אני כנסת מהבית, חוטפת יריקות, קללות, צעקות. כן, זה דבר שקיים. אולי אתה, לא, את אזרח שומר חוק, אבל אני לא נקובע שמות, יש לנו שכנים מאוד לא עדי ישראל, שנים היה לי על הדלת, על הקיר של הבניין, דגלי חמאס, דברים שקיימים. כשאת שומעת את הקריאות האלה ברקע, שישרף לכם הכפר, מוות לערבים, זה מייצג אותך? אולי לא בדרך ובצורה הזאת, אבל אני... איזה דרך אז? אני מדברת יפה, אני לא אומרת שישרף לכם הכפר, אני אומרת שאתם תעזבו את הכפר ואז נגורו בו. זה בדיוק כמו שאנחנו עושים בעיר העתיקה, אגב. אז זאת הסיבה שיש מתיחות גם, שאת רוצה שהם יעזבו. לא, זאת לא הסיבה. הסיבה שיש מתיחות זה הר הבית. הר הבית זה הלב של היהודים, זה הלב של המדינה. משום מה, לא יודעת, המוסלמים טוענים שהם מכבדים את הר הבית. ענת, אני ראיתי סרטון השבוע שהם ככה מעיפים כדורגל לכיפה. אני בכיתי כשראיתי את זה, כי זה זלזול בקודשים שלי בצורה הכי פושעת. טוב, נראה לי שאנחנו יכולים להסכים על משהו שאנחנו מקווים שזה לא יימשך. אני ממש מקווה שכל המצב הזה לא יימשך, ואני מקווה שכמו שאתה עזבת את העיר העתיקה, סליחה שאני בוטה, אבל כן, שלאט לאט כולם... אני לא עזבתי, שתדעי. אתה עדיין שכן שלי? כן. באמת? כן, לצערך. באמת? וואי, ששכנים מפורסמים. ששכנים סלב. כמו שאתם יכולים לשמוע, אז הנה המפגינים גם יצא לנו לפגוש כאן שכנה. אנחנו...